הראשונה שבהן היא אנשים, מאות אלפים. מי יודע, אם תשאל אדם שביקר פה מה הוא ראה, מה הוא יגיד? ראיתי אבנים הוא יגיד, אבל אני ראיתי הרבה יותר. ראיתי מוקד בוער, ראיתי רכבת שמגיעה, ובקרונותיה אנשים מפוחדים. ראיתי ילדים מובלים עם אותם וראיתי מצבות. מכל מצבה הנה זכר לאנשים. כדי לקלוט את טרבלינקה, צריך להשתמש בדמיון, אחרת רואים רק אבנים. לקריאת היזכור, נקרא מבקשה. היי! מה קורה לכם? אזכור אלוהים, את כל הנשמות של כל קהילות בית ישראל בגולת אירופה שהועלו על מוקד בשנות השואה. 6 מיליון אנשים ונשים, ילדים וילדות, בחורים ובתולות, זקן וטף, שנהרגו ושנטבחו באכזריות איומה ונרצחו ברצח המונים במקומות מגוריהם, בערים, בעיירות ובכפרים. ביתרם הובלו למחנות הריכוז ונספו במיטות משונות ונוראות ונשרפו לאפר וכבשני האש של מחנות ההשמדה האיומים בגרמניה ובפולין ובשאר ארצות בידי העם המרצחים הגרמני יחד עם עוזריו הרוצחים משאר העמים שהיו בעצה אחת להשמיד ולהרוג ולאבד את העם היהודי ולמחות את זכר היהדות ולחיות כל אשר בשם ישראל יקר. אל נקמות, שופט הארץ, זכור נא את נחלי הדם שנשפך כמים, דמי אבות ובנים, אמהות ועולליהם, רבנן ותלמידיהם, והשב מול שבעתיים לצורבי עמך. שבעת שמה ישראל, שזעקו הלקוחים למוות, אל תדום, וענקת המעונים תעלה לפני כיסא כבודך, לנקום, במהרה בימינו לעינינו, את נקמת דם בניך ובנותיך, הקדושים והטהורים, שלא זכו לקבר ישראל. וכתוב, כי דם עבדה ויקום ונקם ישיב לצריו וכיפר אדמתו. להדלקת נר זיכרון, אני מתכבד להזמין את בן לויט ורעות וורטמן. דברי עכשיו ילדה הישנה, כל העולם מקשיב למילולך. דברי מרח שלי, אני יודעת שלא תמיד יקשיבו לקולך. דברו שפתיים יחפות, דברו קולות חלב נוטף מחיוכך. חבקי את כל פחדיי בשתי ידייך, חבקי דובים גדולים מתוך שנתך. עולם חדש וטוב אני אתן לך, כבר במבט כחול את מגלה כמה חשוב לראות מתוך חצי הריח. קורא צהוב צהוב מתוך האפלה. לזכר חיוך תמים של מול המוות גובע, לזכר עיניים רכות שחוו למראה הזוועה, לזכר צמות עדינות שגולחו ללא רחמים, לזכר צוואר ענור שנחפך מאימת הדמים, לזכר ידיים חיוורות שלמדו לבקש מזון, לזכר רגליים דקות שקרסו תחתיהם מרזון, לזכר הגוף הפעוט שצומק וחלה ועונה, לזכר הלב הקטן שנחרד מעוצמת השנאה, לזכר אדם הצעיר, אדם שהפקר היה, לזכר ילדה יהודיה, דקה דומיה. זכרו שניכם, את אשר עשה לנו עמלק, זכרו הכל. אל תשכחו עד סוף ימיכם ואעבירו הלאה כצוואה קדושה לדורות הבאים שהגרמנים הרגו, טבחו ורצחו אותם, מתוך צוואתו של חנה אריקס.
יאספו שמיים ברבות השנים לדמעה קטנה בים געגוע אינסופי. שגות אדירים יספגו ביערות, יזכרו כימי הדקה בשעון הכאב. אף על פי כן ארצה להאמין ישנו מקום בו לנצח אהיה. זכיתי להיות חלק ממך. שדות רחבי ידיים, כאן את הטרבלינקה. מישורים מוטים ירק ופרחים צבעוניים בהם פרחים. ולמה צהובים כאן הצבעוניים? ולמה ירוק פה עשב? למעלה משתי עשרות שנים מערבים הם את סימונם בדם שספגה אדמה. קר לי, שיניים רוכשות זו לזו. מהשמש, למה היא צוחקת? ולמה כל טובה היא מחממת? מכסה היא על השקר הנורא? וצפה לעתיד טוב יותר? והרעידות נוראה לשקר. 17,000 אבנים, 17,000 אבני בזלת בלתי מסוטטות, זכר ל-17,000 קהילות שחרבו. התהלכתי בין האבנים, אך לא אבנים אלה, כי עם קהילות, בין קהילות אני מתהלכת. חשה אני, כאילו בין אנשים אני מהלכת, שהיו ואינם. אלפים, עשרות אלפי אנשים. בין אנשים אני מהלכת, בני אדם לכל דבר. לכל אחד מהם עולם משלו, עולם של תוכניות ומעשים, של שמחה ושל יגון. בני אדם ממש, וביניהם ילדים משתובבים, ילדים רבים רבים. פניהם קורנות מאושר ופיותיהם מלאים בצחוק. וגם אני ראיתי ארוגות, ארוגות של בטון ראיתי, ארוגות וחריצים על, וחריצים על קירות תאי הגזים. ידי הנרצחים רצחו את הארוגות רצחו את הארוגות האלה. האם הם רצו למוטט את קירות המוות? ולפתע אני חשה שצר לי המקום. צמרמורת עוברת לכל אורך גופי. בשרי נעשה חילולים. זה הכרה מחסרתי. שמעתי צפירת הרכבת. אטמתי בחוזקת אוזניי. דחפתי אצבעותיי לתוך אוזניי, לבל לשמוע את הכל. אך ללא. אני שומעת את הצפירה. בברכיים כושלות אני מפלסת לי דרך בין המצבות, הקהילות ובורחת. אני נתקלת באבנים, נכשלת ונופלת. אני בורחת. לא אוכל לשאת עוד את כל זה. אני בורחת. יצרו את השמיעה והקשיבו לקולות הלוקעים שם מכל געגי האדמה. סעו לטרבלינקה, הם מחכים לכם שם, צמאים לכל חייכם, לאות לקיומכם, לצעד רגליכם, למבט אנושי מבין וזוכר, לליטוב של אהבה לפרם. סעו לטרבלינקה, סעו מרצונכם אתם, החופשי. סעו מכוח הכאב על האימה שהתרחשה. מעמק ההבנה והלב כואב, זה לא משלים. הקשירו להם שם, בכל החושים. סקולת רבים. שם, דממה הירוקה, הזהובה, או הלבונה, העוטפת אותם בכל אחת מעונות השנה. תספר לכם סיפורי סיפורים. על החיים שהפכו אסורים ובלתי אפשריים. עשו לטרבלינקה, על אורך הזמן שמצב, הקשיבו לזמן העומד, לשתיקת המתים הרועמת, ולאבנים, בדמות אנוש, הבוכות שם בדממות.
נסו לטרבלינקה לחוש זו לשנייה. נסו לטרבלינקה. הצמיחו פרח בדימה חמה, בנשימה אנושית, מול אחת האבנים, זכר וקהילה שלמה, על אדמה שגופם ואפרם. הם מחכים שם בטרבלינקה, שתבואו ותקשיבו לסיפורים, הזועקים בתוך הדממה. בהזדהות מוחלטת, אילמת, מאחדת, תביאו להם בכל פעם את סיפור החיים הנמשכים, אהבה המחיה. טרבלינקה לדורי דורות, אל תעזרו אותם לבדם. הזמן עצר נלכת בטרבלינקה. שתיקת המתים רועמת. אין סימן למה ש... שום תרגע זה. שום זכר לרבים שהגיעו לך. רצו לשמוע את קולה קורא הלב של אם שילדה נלקח ממנה. או את זעקת הרבבות בתאי הגזים. או אפילו את שקשוק גלגלי רקבות המוות. לא תוכלו לשמוע. גם אם תנסו להרגיש את הילד הקטן שראה את הוריו ורחב נלקחים ברבבות המוות. או את האימא שראה את ילדיה בפעם האחרונה. לא תצליחו. אבל אם תורידו מבט ותסתכלו רגע על הנעליים שלכם, אולי תבינו על מה ועל מי אתם דורכים. אתם עומדים עכשיו על בית גברות, בית גברות של 880 אלף ילדים, נשים וגברים, עם חלומות, תקוות ואהבות. 880 אלף יהודים, דמיינו, כל העיר תל אביב, ערים חולון, בת ים וראשון לציון. 880 אלף איש שתוחלת חייהם עמדה על 30 דקות בלבד, ברגע שירדו בתחנת הרכבת בטרבלינקה, ועד לרגע בו נרצחו. 30 דקות, כי בטרבלינקה לא נשאר דבר. כל מה שנותר הוא רק לדמיין. יהי זכרם ברוך. אני מתכוון להזמין את נטע סרנגה ואת עידן אבל להנחת הזמן. תלמידי תיכון רביבים, מתחייבים כאן בין הסלעים, העדות למה שהיה כאן. קהילות, אנשים, נשים וטף, שהיו קורבנות השנאה והרשע, ושנמשיך לספר, לספר, ולספר. השמיים הם ניחון, יחבו בתוך הים, היבשה. ורק אתה יכול להפוך מספדי למחון, לזכך את החום, לרכך ביעקב. רק אתה מבין איך לגשת ללב שלי, משכך כל כאב שבי, מרפא את הלב. ורק אתה מבין איך לגשת ללב שלי, משכך כל כאב שבי. שירו איתה. רק אתה יכול להפוך מספדי למחול, לזכך את החול, לקדש בי הכל. ורק אתה מבין איך לגשת ללב שלי, משכך כל כאב שלי, מרפא את הלב.
שאודי אומי בארצנו ארץ ציון ירושלים.